תערוכה טרנס-מימד היא תערוכה אינטראקטיבית, כאשר הצופה משתקף ביצירה ועובר ממימד למימד. בתערוכה הזאת אני עורכת דיאלוג בין עיצוב לאומנות, שהן שתי שפות שונות. החומרים בעבודות הם חומרים ממוחזרים, מחיי היומיום, חומרים טריוויאליים, המקיפים אותנו, שמשנים את יעודם בצורה פרדוקסלית בעבודות, בתור יצירה בסלון. האומנות שאני יוצרת היא אומנות חווייתית, פורטת על מרב החושים, אומנות שבאה לרגש, אומנות קינטית, בשילוב גופי תאורה, מנגנוני תזוזה וכל. עבודותיי משקפות את המסע, מבטאות את הפתרון ההרמוני, המאוזן, הגמיש והדינמי בדרך למציאת התובנות. החשמל בעבודות סוגר מעגלים, כמשל התובנות, המביאות אלינו את השלווה. בהתבוננות בעבודות, מכל פוזיציה נשקפת קומפוזיציה שונה, שבאה לבטא את שלל זוויות ראייה של האנשים השונים שחווים אחרת את החיים ורואים ומבינים אחרת מצבים. החומרים השקופים משמשים כשחקני משנה בעלילה, בלי לקטוע את הזרימה, כמשל הנאמר בין השורות.